יום שישי, 6 חבר'ה רוצים שאני אקח אותם למשימה ברעים. וואלכ וחיית אללה זוכר שאיחלתי להם תעשו חיים. תרגדו גם בשבילי. שבת בבוקר הטלפון לא מפסיק לצלצל. משהו לא בסדר. יורים עלינו אחי, יורים עלינו. אל תדאג, אני מגיע. אני נוסע ומתקדם ברכבים מסמנים לי לעשות פרסה. אני רואה את המוות מול העיניים. בשמיים אני רואה משהו שאני לא אשכח בחיים שלי. רחפן עם חמאסניק יורה ובטוח על אלפי אנשים למסיבה. אני פוחד, אבל יש לי חיים להציל. אני נוסע מהר, כפרה על האוטו. אני אציל את האנשים. היו לי הרבה הזדמנויות לעשות פרסה, והמצפון שלי לא נתן לי. אנחנו עם אחד. אם לא נעזור אחד לשני, מי יעזור לנו? אני ויתרתי על החיים שלי כדי להציל אחרים. זה המינימום.